דיון שעולה נטו בשביל לימוד. זה הדיון שעולה, אין פה גם נכון או לא נכון, זה עולה נטו בשביל לימוד, לא חלילה בשביל לעשות צחוק ממישהו, ממשהו, אלא נטו בשביל לימוד. בואו נעלה רגע סיטואציה. באדם עולה ומדבר מול קהל, בין אם זה בחברה, בין אם זה לקהל של צעירים ומבוגרים, או שוב, קהל עולה ומדבר מול קהל, ולמעשה בקהל, באנשים, נוצרת כמו סיטואציה של צחוק, לא צחוק על המרצה, אוקיי? זה יכול להיות לצורך העניין גם צחוק על המרצה, נוצרת סיטואציה של צחוק. מה עושים? אם מחלקים את זה לשתיים, יש שני דברים שניתן לעשות בגדול, אוקיי? שתי גישות שונות לגשת לזה. גישה אחת בה אומרת, היי, תשלוט בקהל, מה זה, אתה מכתיב. ואני גם אגיד את הקשר שלי, ואני מבטיח שאני אתן פה ככה את כל הסיטואציות. גישה אחת בה אומרת, אתה המרצה, תשלוט בקהל, תכנס אותם, תגיד להם, אלו, בואו, אנחנו לא פה רציני, בואו נתחיל זה. הדבר הזה לא תמיד יעיל, כן, יהיה דברים שזה גם יצליח, רק יש פה איזשהו נזק שאנחנו חייבים לקחת בחשבון, אם אנחנו הולכים על הדרך הזו. אז זו הדרך הראשונה, לבוא ולהגיד לקהל, אלו, בואו נחזור למסלול, בואו נחזור לפסים, ירדנו מהפסים, בואו נחזור לפסים, ונחזור למסלול. זה דבר ראשון. האופציה השנייה היא לתת לזה מקום. הצחוק לא מאיים על המרצה בעיניי, זה עכשיו הגישה שלי, הגישה השנייה שאני מציג, הגישה שאני יותר מתחבר אליה, ואני חושב שהאופציה של הצחוק היא לא מאיימת על המרצה, גם אם זה צחוק על המרצה, זאת אומרת על החולצה שלו, לא משנה מה. היא לא מאיימת על המרצה. היא לא מאיימת על המרצה אם המרצה לא מראה שהיא מאיימת עליו. יש פה אספקט מאוד מאוד חשוב של ביטחון עצמי. יש פה אספקט מאוד מאוד גדול של ביטחון עצמי. ואם המרצה מראה בעיניי שהוא לא צוחק מזה, שזה לא מאיים עליו, אז הוא יכול לתת לזה מקום. עכשיו, מה זה אומר לתת לזה מקום? אפילו לצחוק עם הקהל ברמה כזאת. אני אתן פה שתי דוגמאות לשני הסיטואציות האלה. סיטואציה אחת, מי שעוקב פה בערוץ, יודע שאני מגיע ואני נמצא עם מועדון עמדה מול קהל ואנחנו מרצים, ויש עוד אנשים שמרצים ועולים, ויש שם בנם שאני מאוד מאוד אוהב ומאוד מאוד קרוב אליו, אוריאל, שאנחנו נראה אותו. זה קטע של 4 דקות, מי שלא רוצה לראות כל 4 דקות יכול לדלג על זה, סך הכל 4 דקות, שימו טיימר, 4 דקות של הדבר הזה, לשים לב שם לכמה דברים, אחד, הקהל שאני גם ביניהם, והיה לי שם שותפים לפשע, מה שנקרא, הגיע באווירה של צחוק, אוקיי, הגיע באווירה של צחוק, שבאמת אנחנו שמים דגש על הדבר הזה של חוויה, וכבר הגענו שם לאווירה של צחוק, ובאמת זה ככה מרצה אחד אחרי השני. והיית שם על סיטואציה אחת שפשוט היו שם הרבה דברים מצחיקים, רק מה שבאמת היה הטריגר לכל הצחוק זה שתוך כדי שאוריאל עלה, אז למישהו פתאום יצא רעש מהטלפון, הוא העלה סטורי וזה עשה רעש, הטלפון לא היה על שקט, המדיה לא היה על שקט וזה עשה רעש, ומה שקרה בעקבות זה הערתי לו, אמרתי לו, תשמע, זה היה מוגזם, אז באמת שם זה הכל התפוצץ. עכשיו הפתרון שלי, כמו שאני רואה את זה, זה למעשה לא, ולהגיד, אוקיי, במקום כאילו, אוקיי, זה היה מוגזם, בוא תגיד, וואלה, כן, זה היה מוגזם. היה אפשר לפתור את כל הדבר הזה שאנחנו נראה, כי זה ירד מהפח אל הפחת, מהפח אל הפחת. ממש, בכל פעם, בכל ניסיון רק הרס. אוקיי, כל ניסיון רק הרס. ואני גם אגיד מעבר לזה, ברגע שאתה מראה לקהל בעיניי, שאתה כועס עליו ובואו זה, אתה יוצר מרחק מהקהל, אתה יוצר איזשהו ריחוק, אוקיי, אם יש מקרב, רפור בין אנשים, אז זה דווקא יוצר ריחוק, ניגודיות, אוקיי, גם עכשיו יש לי איזשהו מסר וערך להעביר לקהל, הם יכול להיות שהם לא ירצו לקחת את זה, מבחינת, רק בגלל איזשהו משהו רגשי, שהם עכשיו לא אוהבים את המרצה, או משהו שהוא עשה או אמר, אז מאוד חשוב לקחת את זה בחשבון, ובאמת אני חושב שהפתרון לכל הדבר הזה היה יכול להיות, וואלה כן, זה היה מוגזם, שימו לב, נכון, שימו לב שהיה צחוקים בהתחלה, ושבאמת נאמרו שם דברים, רק שהדבר הראשון שבאמת הכניס את כולם לצחוק, זה כן, אוקיי, במקום ארנולד הוא אמר ארלונד,
ושוורצנגר אמר שוורנצגר או משהו כזה. זה לא באמת משהו שבגללו אנשים התפקו מצחוק. אנשים תפסו גג, תפוס את הגג בהתחלה, תצחק, תן לזה מקום, תזרום עם זה, תיקח על זה advantage, תיקח על זה יתרון, תצחק ביחד עם הקהל, תעשה חיבור יותר גדול, ואז תוכל להעביר את המסר בצורה גם יותר טובה. אנשים יתחברו אליך, הם ירצו לקחת ממך את המסר, הם ירצו להקשיב. זו נקודה שהיא סופר חשובה בעיניי. אז אנחנו נראה את זה עוד שנייה. אני רוצה להגיד שבאמת אני מרצה באמת באקדמיה ולחבר'ה שהם לצעירים ומבוגרים, ותמיד יש הרבה מישהו וייב של צחוק, ואני אוהב את זה, אני גם מעודד וייב של צחוק, ואני גם יודע באופן מחקרית שאין דבר שמחבר יותר בין בני אדם מאשר צחוק. אין דבר שיכול לחבר יותר בני אדם. אם אתם יוצאים לדייטים, אם אתם נפגשים עם חברים, אין דבר שמחבר יותר, אפילו יותר מסקס, יותר מאיזושהי חוויה, כל דבר. צחוק זה הדבר שמחבר הכי הרבה בין בני אדם. אז תנצלו את זה, אם הקהל צחוק מעולה, תצחקו ביחד איתו. תיתנו לזה מקום, לא לנסות לא לתת לזה מקום, לא לנסות להדחיק את זה, לא לנסות לקחת שליטה. הזמן שלכם, שלנו על הבמה, הוא ייגמר מתישהו. החיבור יישאר. החיבור יישאר. הזמן שלנו על הבמה מול הקהל הוא מוקצב. החיבור יכול להישאר. אז אנחנו נראה את זה עוד שנייה. אני כמובן לא הייתי שם היחיד שצחק, הוא אמר לי שם, אתה טריגר, יכול להיות. זה כמובן לא הייתה הכוונה, באמת הדיון הזה הוא נטו נטו בשביל ללמוד. הדיון הזה הוא נטו בשביל ללמוד. חלילה לא בשביל לצחוק על אף אחד, ואנחנו נראה גם דוגמה איך אני, הייתה איזושהי סיטואציה שגם אני צחקתי ממנה, אפילו צחקתי שם יותר מכולם, והם נתנו לי מקום, ואני נתתי לאיזה מקום, וגם שזה קורה בחברות, אני מעודד צחוק, וגם אם זה על הזמן, חשבון הזמן של ההרצאה, אני משלים להם את זה אחר כך בכיף, ובגלל שיצרנו כזה חיבור, הם גם מעריכים את זה יותר, שהשלמתי להם את זה, וגם באמת יודעים להמליץ, כי באמת איזשהו חיבור טוב, והם עפים על הבן אדם, לא דווקא בפן המקצועי, כי הם באמת עפו על הבן אדם. ממש, היה להם מצחיק, היה להם כיף, היה להם מלמד גם, הם יזכרו את המלמד, והם יעדירו את זה בגלל הצחוק. בסדר? אין דבר בעיניי, אז יש פה שתי גישות, אנחנו נראה אותם, רוצה תשימו לב לכמה דברים שנאמרו שם. אחד מהדברים, היו כמה, זאת אומרת, היה פעם ניסיון אחד של בואו נתכנס, היה פעם אחת השמה של אתה הטריגר, היה פעם אחת אתה רוצה לצאת, לקחת כוס מים, לשתות כוס מים, היה פעם אחת בסוף שהוא אמר, הייתי צריך להיות איתם יותר נאצי, שימו לב לצורת ביטוי, הייתי צריך להיות איתם יותר נאצי, מה זה הייתי צריך להיות איתם יותר נאצי? חבר'ה, תן לזה מקום, הכל בסדר, זה לא מאיים על המרצה, אוקיי, אנשים עכשיו רוצים לצחוק, בוא גם תבין למה הם צוחקים, זה מה שאני חושב, שוב, יש פה שתי גישות, אז אנחנו נראה עכשיו 4 דקות, מי שרוצה לראות את 4 דקות האלה יראה, מי שלא יכול לדלג, במיד אחרי זה אנחנו נראה קטע שלי, שזה קרה לי, אוקיי, ממש נתתי ממש קטע מעצמי, בשתי הקטעים הייתי נוכח, ויש פה שני דברים ליצור חיבור, להעביר מסר זה גם ליצור חיבור הרבה פעמים, שימו לב, בגלל זה אנחנו צריכים לדעת לשלוט בטונציה ולשלוט בפאוזות, ומה לספר מה, ומה הפלואו. אוקיי, החיבור הוא דבר שהוא מאוד מאוד חשוב. אז זהו, בואו נראה את זה. ארלון שווייצנגר, למישהו לא מכיר אותו? אתה לא מכיר? ארלון? הגדול? אתה לא מכיר אותו? סרט ישראלי, על ארלון פוטריגר? לא, לא סרט, סדרת יהודית. זה אני לא מכיר אותו. אוקיי. קיצור... לפתוח בשאלה. הכל בסדר. אבי. נשמה. חבר'ה, בואו נתכנס, אוקיי? עכשיו, אני רוצה לפתוח בשאלה, אבי. דברים ויותר השפעה ויותר אחריות, כי אם הוא לא, הוא נשאר באזור הבינוני. אבי, אתה רוצה רגע לשתות מים? די, מספיק די. תציע, תשים על שקט,
20 שניות תעזור לי, תפר עליך, כל הקהל צוחק פה. כל הקהל צוחק פה. השתלט את זה, מה צוחק? או שאתה להם לפרוק רגע, ואחרי זה תחזר. אני אומר, תוציא את המפרעים. שלם, שלם. בואו נתכנס. סרט ארלון שוואצנגר, אין פה מישהו שלא מכיר אותו, נכון? די, אני מת, די. קצת רצינות. שלב, שלב, אתה רוצה לשתות רגע מים, אחי? וואי, וואי. לך, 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 דחוף, לך. לך, לך. הכל בסדר, הכל בסדר, זה גם חוויה שהייתי צריך לחוות אותה, אוקיי? ו... נו, זיו, גם אתה עכשיו? זיו, אתה רוצה לשתות וואי עם רגע? טוב, טוב, זהו, חלס, חלס, חברים, חלס, אבי! אתה הטריגר, אתה... זהו, אוקיי, זה יגידו. ואחד התכונות באמת הבולטות אצל ארלונג הייתה... מה? למה זה מגיע לי? לכו, צאו כולם, צאו כולם. עוד 20 דקות אולי, 20. עשו אליו סרט שלם רק על התכונה הזאת. על ארלונג. כן. ואימא שלי, אני לא יכול. זה ש... זה אני אמרת עוד בעוד, לא לצחוק, לא לצחוק, לא לצחוק. וואי, אמרת עוד קטע, שמעתי. בסדר, אתה תסגור רק עם המים, אז זה יפה. הצחוקים היו טובים, כן. הכל בסדר. לא. אבל כן, זה קורה. זה חד משמעית, זה חד משמעית חוויה שאני שמח שחוויתי אותה פה. אני שמח שחוויתי אותה פה. תודה, יש לך הוקרת תודה. נכון? ואם... הייתי צריך להיות יותר נאצי איתם. זה כאילו משהו שאני... זה הופתעתי ממש. זה... לא יודע אם הכי גדול, זה עסק מטורף. הוא מסתבר שהוא איזה מיליארדר, ביל גייטס, שמעת עם הוואני מטו, סתם. נשבע, נשבע אני מעלה את זה ככה, לא סתם, סתם. זה העיסוק האמיתי שלו. סתם, עכשיו בקיצור, תשמעו טוב עכשיו משהו. אילון מאסק, משהו היה שם. וואני מטור. אם אתה רוצה להרוויח... אני אומר לך, בחיים הוא יספרק לי ככה, אני אומר לך. אני לא יודע מה קרה לי בקטע הזה, אני אומר לך, איבדתי, זה לא יכולתי להמשיך, אני... וואי, תשמע. זה היה אקסטרימי בטירוף, אני אומר, לא יכולתי לחזור על זה, זה לא קרה לי אף פעם. אני אגיד לך, סורי לך כך כמה אני ואתם מומחים. כן? יותר מג'ב בסס. מה? לא, אני מה אתה לא מנסה? יותר נענו. יאללה. לא, לא.